הגענו למקום של נחל אורן, רכננו כיוון שזה אוטו 4x4, אז אין בעיה לחנות כאן, ואנחנו יורדים פה, זה הנחל עצמו, שכמובן אין בו מים, הבאנו את הדברים, ואנחנו עושים אתנחתא, ארוחת בוקר שיובל וטוב עשו, גם אנחנו, גם רינה הביאה דברים. תביא לו מים, דודו, כן. איפה המים? את לא צריכה בשיחה, רינה. הנה, השמש שלך חממה. איפה הכפית לא הביאה? איפה הכפית?